2-3, מנחה. יושן 3 שעות. אבל אסור להגיד, חבר'ה, תשנו בשביל שבלילה נהיו ערים. לא אסור. זה מכין משבת ליום טוב. אסור להגיד. חבר'ה, ילדים, אשתי, חמותי, תשני, זה אסור להגיד. כי בלילה יש חג שבועות ותהיו ערים, אסור. אם יהיה חצי לילה. חצי לילה. נקבל ברכה, בכל זאת. אתה יודע מה זה דומה? אדם אומר, אני רוצה נסיעה לארצות הברית. אומר לו, כמה נסיעה? אומר לו, 17 שעות. אומר לו, אני רוצה לטוס רק 9 שעות. אז הוא צולל בתוך האוקיינוס. כל התיקון הזה בשלמותו. הבנת מה אני אומר? עד איזה שעה צריך להתאר? מ-8 בערב עד מתי? אני אעשה עקוב אחריי. אה? אבל איפה הטלפון? עשתה עקוב אחריי. בטוח. ותביא לי לוח שנה, רגע, לוח שנה. אתה יודע מה שאמרת עכשיו, אין לך מושג איזה דבר מציאותי זה היה. שמה? נכנסתי בשנות ה-70 לארצות הברית. איזו חברה חדשה שיצאה, טאוור אייר, מה זה? עד היום. כן, חברה שהייתה על... היא לקחו מטוסים מה... אם אתה צריך לזכור את עיניי. לקחו מטוסים מהג'אנקייר וחידשו אותם, ואני לא ידעתי שזה כזה דבר קטסטרופלי. נוסע לארצות הברית. עד בריסל יש חניית ביניים מזל לתדלק או משהו. צרפת. בריסל. בריסל זה שווי, בלגיה, בלגיה. חובה לרדת אז היה למה שאני לא ידעתי שכאלה קורקינט. כשאחדנו בריסל לא רציתי לעבוד מטוס. אמרתי, אני לא מרק. מטוס לא מרק. כן, איך המוסים של הרוסים זה... מקום מטוסים מושבתים, ואי אותם עליו. חלק וחלק. לפעמים נכנס לכרית אוויר, צלחות עפים, האוכל נופל. אני רוצה לדבר ככה. עמוד השחר של חג שבועות, זאת אומרת, צריך להיות ער עד שעה. צריך להיות ער עד שעה. 4:10. זה לא כל הלילה, 4:10 אפשר כבר לישון. אחר כך אתה כבר מתפלל בנץ, אז זה לא צריך לישון. זה משהו לחוד. התיקון הלילה הוא אדם עמוד השחר. מי שיש לו כוח, אז יש כאלה אדם 4:10 ערים, הולכים לישון פעילים ב-8, אבל רוב המקומות נוהגים, מושכים עוד קצת, ויש תפילה מיוחדת, תיקון עמוד השחר, פותחים, אנחנו פותחים את האחד ומתפללים. יש את זה גם במחזורים שקרים מועד של חג שבועות, תראו. תיקון, להשמור את הבוקר, זה שעה רצון. 4:10. לכן יש לפי ההלכה שאסור שמתחבר היום בלילה לא להיות בשירותים במקום טמא. כל אלה שמתוקנים, מובטח, לא? שאשלים... בואו, יש שיעור, איפה אתם, הילד? יש שיעור! אפילו יצאת לה אלף ומעלה, אתה עושה בי לך יותר מהר.